גבירותיי ורבותיי, מה קשור? אהלן, שלום לכולם, אני ניסים ואני מובטל. הכל התחיל לפני שבועיים, הגעתי לעבודה כרגיל. בוקר טוב ניסים. בוקר טוב ניסים. בוקר טוב ניסים. בוקר טוב. בוקר טוב ניסים. שלום ניסים. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. איך שנכנסתי למפעל שמעתי שקוראים לי. ניסים במשרד המנהל בבקשה. הגעתי למשרד המנהל, עליתי במדרגות. למה לא במעלית? עליתי במעלית. יצאתי מהמעלית, איך שבאתי להיכנס למנהל ראיתי את הפקידה בחיוך זדוני שאמר הכל. נכנסתי למשרד המנהל ואז הוא התחיל לדבר. תראה ניסים, המצב בשוק על הפנים, זה לא סוד שיש קיצוצים, אתה צריך להבין. כבר ידעתי מה הוא הולך להגיד. והוא שהוא מדבר, הוא שוכח את עצמו, הלוואי ויכלתי להריץ אותו קצת קדימה. הדולר פה על הפנים, נכנס עם 4 שבדיות לבית מלון, פותח את הדלת, אני ב4 שבדיות בג'קוזי, אמרתי בוא תיכנס, תיגע בנו. ניסים, אתה מפוטר. הוא פיטר אותי. יצאתי כל כך מאוכזב מהפגישה, והחיוך של המזכירה לא כל כך עזר לי. אז החלטתי ללכת, חשבתי שמותחים אותי. ניסים, אתה לא מפוטר, אתה מפוטר, זו נתיחה. מתחו אותי. הרסתי את הדברים שלי, אמרתי שלום לכולם. להתראות ניסים. ניסים להתראות. ביי. נכנסתי לרדיו ונסעתי הביתה. אמרתי נשים קצת מוזיקה ברדיו להעביר את הבאסה. אני אפס. אין לי כסף ואין לי דוד עשיר. אני עם 4 טמבילות נכנסות 2 גרמניות ואני משחק להם וזורקים עלי שמפניה בג'קוזי. אתה מפוטר? מחפש עבודה? כנס לאתר האינטרנט www.אבטלה.אין לך למה לקום. חיביתי את הרדיו ונסעתי הביתה כל הדרך בוכה. העיניים שלי היו כל כך אדומות, שאיך שאני אגיע הביתה אשתי ישר תדע שבכיתי. מה זה העיניים האלה? עישנת סמים? לא. אתה עישנת סמים? מה זה העיניים האלה? אני ידעתי שאתה תעשן סמים, ידעתי. אתה תגמר בסוף כמו אחי. ככה הוא נראה, אני יודעת איך זה. רותי, בא לי לרקובה. לא עישנתי סמים! אז מה קרה? פיטרו אותי מהעבודה. למה לא עישנת סמים? אחרי שעתיים אשתי ראתה שאני נורא עצוב, אז היא אמרה לי... ניסים, אני רואה שאתה נורא עצוב, אז אני אומרת לך, אולי תלך לדיסקוטק עם החבר'ה, תבלה. אתם יכולים ללכת לדיסקוטק שעתיים אחרי שפיטרו אתכם, במקום שזה ייראה ככה. לגור,